וישלח, אנחנו עוד מעט מסיימים פרשת וישלח. דעתי בעזרת השם נסיים לפני שנצא לבין הזמנים. אנחנו בפסוק י' ג' תהואל נחת וזרע שמע ומיזה אלה היו בני בסמת אשת עשיו ואלה היו בני האוליבמה בת ענה בצבעון אשת עשיו ותלד עשיו את יאוש ואת יעלם ואת קורח. אם כן, שמענו מי היו הבנים של שלושת הנשים נשות עשיו, נכון? פסוק סיכום תדבר, אלה אלופי בני עשיו, בני אליפז בכור עשיו, אלוף תימן, אלוף עומר, אלוף צפו, אלוף כנז, אלוף קורח, אלוף געתם, אלוף עמלק, אלה אלופי אליפז בארץ אדום, אלה בני עדה. כן, אנחנו עכשיו לא נקרא עכשיו את כל הרשימה, אבל אנחנו עכשיו שומעים רשימה של אלופים, אלופים, אנשים חשובים, שהיו לעשיו. רש"י מוסיף שתי מילים, וצריכים להבין מה הוא רוצה. אלה אלופי בני עשיו, ראשי משפחות. אז תגיד ראשי משפחות. לא רק זה, כן, אז מה באת להגיד? זאת אומרת, צריכים קצת להבין מה הוא רוצה להוסיף. כדי להבין את דברי רש"י, חייבים, מה אתה אומר? מה אתה אומר? לא, אני אומר שאלופי זה כבר חשובים. נכון. זה כבר ראשי, נכון? אז מה הוא רוצה להגיד? כשאתה לא מבין מה ראשי רוצה להגיד, סימן שיש כנראה דבר רציני שאנחנו צריכים להבין. הערנו פעם על הדבר הזה, המיוחד, על אלוף. שלא ראינו בכל התנ"ך שאומרים זה אלוף. אלוף. מקום היחיד שאני יודע שכתוב אלוף. דיברנו על זה פעם, זה חוזר אני חושב. כן. אז מה בעצם רוצה לציין ראשי? אז כמובן רש"י יודע את החומש יותר טוב מאיתנו, כן? אני מתבייש להגיד את זה. אז כנראה שהוא יודע דברים שאנחנו לא יודעים. מה שהוא יודע, שיש פסוק שחוזר פעמיים כמעט. זה הפסוק הזה, פסוק ט"ו ופסוק מ'. תסתכלו בפסוק מ'. הרבה אחר כך. פה אנחנו בפסוק ט"ו. יש לנו אחר כך פסוק מ'. מה כתוב בפסוק מ'? ואלה שמות אלופי עשיו למשפחותם, למקומותם, בשמותם וכו'. אלוף תמנע, אלוף עלווה, אלוף יתת וכו' וכו'. אז זה כן, בדיוק. אז רש"י יודע מה שאנחנו לא יודעים. אנחנו לומדים פסוק זה, אין לנו מושג מה קורה אחר כך. אבל הוא יודע. אז הוא אומר, תשים לב. פה בפסוק ט"ו כתוב אלה אלופי בני עשיו, ואחר כך בפסוק מ' עוד פעם כתוב ואלה שמות אלופי עשיו. לאו דווקא הבנים שלו. או, אז השאלה אם זה נפקא מינה שאתה מדבר על, כשאתה מדבר על אלופי עשיו, ברור שאתה מדבר על הצאצאים שלו. למה? כי עשיו הוא בעצמו אחד. בסדר, אבל אלוף. אז זה, או, אתה, כי אתה מכיר אלוף בצבא. זה, לכן אתה אומר, רמטכ"ל, האלופים שלו, הם לא מהמשפחה שלו. זה מה שיהודה רוצה לטעון. תפקיד, זה לא ייחוס. אומר, זה תפקיד, זה לא קשור לייחוס, נכון? אז השאלה, מה זה בא להגיד? אז רש"י שם לב לנקודה הזאת, בדיוק, שמה כתוב בפסוק ט"ו, ומה כתוב בפסוק מ'. אז בפסוק ט"ו הוא אומר אלה אלופי בני עשיו, ראשי המשפחות. לא הכוונה ראשי צבא, למרות שמאוד יכול להיות שראשי המשפחה היו גם עלו על ראשי הצבא, כי ככה היה מקובל באותו זמן. המלך היה יוצא למלחמה עם בניו. בניו היו, אתם מכירים מלך כזה שיצא למלחמה עם בניו? יפה, חכם מאיר. שאול ונהרגו איתו במלחמה.
הנה, יש לנו פה את הדוגמה הכי ברורה, שראשי הצבא היו, זה לא המקרה היחיד. זה לא המקרה היחיד. היו גם בני המלך. אז רש"י אומר לנו פה, ראשי משפחה, בוא תראו מה כתוב בביאור. אלה אלופי בני עשיו. ישנן לפנינו שתי רשימות של אלופי עשיו. כאן מתחילה רשימה של אלה אלופי בני עשיו. פה זה תדבר. עד פסוק י"ט. בסוף הפרשה, בפסוקים מם עד מם ג' ישנה רשימה נוספת, ואלה שמות אלופי עשיו למשפחותם, למקומותם, בשמותם. מהו ההבדל? איפה? בין שתי הרשימות. כלומר, מה שבעצם רש"י רוצה, שנשים לב שיש שתי רשימות. יש את הרשימה שמופיעה פה בפסוק ט"ו, ויש את הרשימה שמופיעה אחר כך בפסוק מ'. מה ההבדל? מסביר רש"י שברשימה כאן מדובר רק בשמות תולדותם, בלי להתייחס למקומות מגוריהם. ואילו ברשימה להלן מדובר בחלוקה על שם מדינותיהם. בואו נסביר את העניין. יש אפשרות שאדם חשיבותו תבוא לו מצד ייחוסו, יש אפשרות שחשיבותו תהיה מצד המקום שבו הוא היה שולט. הבנתם? בפעמים מצרפים את המקום של בן אדם לשם שלו. יפה, לכן אתה אומר, תשמע, הבן אדם הזה זה המלך של בריטניה. זה לא אותו דבר כשאתה תגיד זה המלך של מונקו. להגיד שהוא המלך של בריטניה, לא יודע בדיוק מה זה אומר להיות המלך של מונקו, יש שם כמה רחובות, אני הייתי שם. זה מה שיש. כמה רחובות, הוא המלך של מונקו. בסדר. כמה רמזורים, זה המלך של כמה רמזורים. זאת אומרת, לפעמים החשיבות היא באה דווקא מצד האדם, ולפעמים החשיבות היא באה מצד המקום. אז פה אנחנו מתייחסים למצד הייחוס. הייחוס לעשיו. זה מה שהוא מסביר. מסביר רש"י שברשימה כאן מדובר רק ברשימת תולדותה, בלי להתייחס למקומות מגוריהם. ואילו ברשימה להלן, בפסוק מהם, מדובר בחלוקה על שם מדינותיהם. משמעות ההבדל היא שהמשפחות המנויות כאן הן תחילת ההיסטוריה של תולדות עשיו. יש עשיו, יש לו תולדות. ויכול להיות שבתולדות שהתורה מספרת לנו כאן, כשאני אומר יכול להיות, אני מתכוון שכנראה זה ככה, יש רמז לכל ההיסטוריה של עשיו. ואילו אלה המנויים להלן, שם בפסוק מהם, הרשימה השנייה, הם לאחר שקיעתה של אדום, שכבר פסקה מהם המלכות. ולא היו אלה שרים הנקראים על שם מקומם. זאת אומרת ככה, אתה צריך לדעת שההיסטוריה של עשיו מתחלקת לשלושה פרקים, שכמובן ההיסטוריה של עשיו היא מקבילה להיסטוריה של עם ישראל. תאומים. ודאי. אלא מה? כי הרי הם תאומים. אז מכיוון שהם תאומים, ואמרו לרבקה, תראי, את רוצה להבין את ההיסטוריה של האחד, תסתכלי על ההיסטוריה של השני. קיבלנו מפתח איך להבין את ההיסטוריה. אם אתה רוצה, ככה אמרו לו בנבואה,
זה נבואה מה שאמרו לרבקה. אם את רוצה להבין מה המצב של אחד, תסתכל על המצב של השני, ואז תדע שזה הפוך. אם אחד למעלה, השני למטה. אם השני למעלה, הראשון למטה. זה כלל, ברזל. חייב להיות ככה. ככה החליטו בשמיים. טוב, אז ההיסטוריה של עשיו היא ככה. פרק ראשון, מלכי עשיו. הם נקראים בשם אלופים. מלכו עד שנכנעו למלכות ישראל. מתי התחילו להיכנע למלכות ישראל? בזמן שאול. עד מלכות שאול, מלכות עשיו הייתה חזקה בעולם, מלכות אדום. ואתם זוכרים, אנחנו יוצאים ממצרים, בסדר? ואנחנו מתחילים לעלות מערי אדום למטה, נכון? עברנו את ים סוף, אנחנו רוצים לעלות, ושולחים מכתב, שליח, שגריר לאדום, אתה מוכן לתת לנו לעבור? שלא תעיז, אנחנו ניצא לקראתך בחרב. ככה אומר אדום לישראל. לא, אנחנו לא נעשה כלום, אם נקנה מה שאתה רוצה, הכל נמשלם. בשום פנים ואופן. מלכות עשיו התקפה מאוד. מתי זה נמצא, נמשך כל הסיפור הזה? עד שאול. מי שאול? מלכות ישראל. מלכות עשיו נכנעת. היא הייתה מאוד, היא נכנעה מאוד בתקופת דוד ומלכי יהודה הצדיקים והקשרים. נכנעו לגמרי. יש פסוק שמוכיח את זה. באותו רגע שמלכי ישראל פשעו, מתי זה קרה? הבן של יהושפט. יהושפט המלך היה צדיק גדול. יהושפט היה צדיק גדול. הבן שלו יורם. הוא חטא, באותו רגע שהוא חטא, חזרה מלכות אדום. אז יש מלכות אדום, ירידה, מלכות ישראל עולה, מלכות ישראל יורדת, חוזרת מלכות אדום. עד מתי? תראה, לפי המצב כרגע, אנחנו פרשת דרכים. אנחנו ממש בפרשת דרכים. עכשיו אנחנו בדיוק מתעסקים. ברור שכשמלכות אדום מרגישה שמלכות ישראל עולה, זה בעיה בשבילה. כי היא מרגישה, והיא מרגישה טוב טוב, שאם מלכות ישראל עולה, זה אומר שזה ודאי על חשבונה. אגב, אמרו להם, תמיד תמיד אמרו את זה. זה מה שאמרו לנשיא אמריקה כשהייתה צריכה להיות החלטה על הקמת מדינת ישראל. אמרו לו, תדע לך, אל תתמוך בהקמת מדינת ישראל, זה לא יהיה לטובתך. לא יהיה לטובת אמריקה. טוב, זה הסכמה. אז עכשיו כרגע אנחנו במצב הטוב מבחינת עשיו. לא הטוב מבחינתנו, מבחינת עשיו. זאת אומרת, עכשיו מדובר על הייחוס שלהם. הם בתוקפם, לכן הם נקראים אלופים. לא על שם המקום. כי על שם המקום זה לא אומר שאתה בעל תוקף. כמו שאתה אומר היום, וואי, מלכת אנגליה. וואי, מלכת אנגליה. כן, מה היא משפיעה על העולם? יש כל יום טקס יפה ליד שמה חילופי המשמרת, יש השפעה על העולם? כן, תמונות, שולחים תמונה כל יום, שולחים תמונה שמחליפים את המשמר. זה ההשפעה, זה השפעה. כלום בקיצור, אפס, כלום.
זה לא אומר. זה יכול להיות שאתה היום מלכה של אנגליה, אבל אנגליה זה כלום. אז זה כלום, מה לעשות? כל העולם מדבר על מי. מה? כן, זה לא בזכות המלכה. זה לא בזכות המלכה. זה, אם כן רש"י הזה, הביון הוא לא מוסיף כלום. בפסוקים אלה אנו למדים על עוצמתו הגדולה של עשיו, שנחלק למשפחות רבות וענפות, ואיין להלן פסוק מהם, נכון? איין להלן פסוק מהם. טוב, אנחנו ממשיכים. ומגיעים לרש"י בפסוק כ', אז פסוק ט"ז, אלוף קורח, אלוף געתם, אלוף עמלק, אלה אלופי אליפז בארץ אדום, אלה בני עדה, ואלה בני רעואל, בן עשיו, אלוף נחת, אלוף זרח, אלוף שמה, אלוף זה, אלה אלופי רעואל בארץ אדום, אלה בני בסמת, אשת עשיו, ואלה בני האוליבמה, אשת עשיו, אלוף יעוש, אלוף יעלם, אלוף קורח, אלה אלופי אוליבמה, בתנה אשת עשיו. אלה בני עשיו ואלה אלופיהם ואדום. אלה, עכשיו עד עכשיו, זהו, גמרנו עם הרשימה של הייחוס של בני עשיו. עכשיו אנחנו עוברים לשעיר. כי למה פתאום התורה רוצה לספר לנו על שעיר? כי לשם הלך עשיו, ובסוף התחברו. אז אתה צריך לדעת איך אלה התחברו עם אלה. התחברו, כבשו אותם. מי? שעשיו הלך עשיו שעיר. בהתחלה קיבלו אותם, אחרי כבר השתלטו. אנחנו לא יודעים בדיוק איך... לא, לא יודעים בדיוק מה קרה שם. זה נכון. זה אחרי זה כיבוש. מה? דרך כלל זה כיבוש. סביר להניח. ואחר כך זה סימולציה. סביר להניח, כן. כמו שהיו נוהגים תמיד. מי שהיה כובש, הוא היה גם באותה הזדמנות, הוא היה גם לוקח את התרבות של השני. אז עכשיו ככה, אלה בני שעיר אחורי, זה ראש המשפחה, יושבי הארץ. מה הכוונה יושבי הארץ? יושבי הארץ, לוטן ושובל וצבעון וענה. מה הכוונה? אומר רש"י, יושבי הארץ שהיו יושביה קודם שבא עשיו לשם. כן? זאת אומרת, כי למה אחר כך אתה תשאל, אבל עשיו הוא בשעיר. אז איך אתה אומר לי שבני שעיר אחורי? מה זאת אומרת? אבל עשיו בשעיר. לא, אדוני, עשיו הוא לא התחיל בשעיר. עשיו התחיל בארץ. לכן למדנו בשבוע שעבר שיש תולדות עשיו בארץ ותולדות עשיו בשעיר. עכשיו אנחנו מדברים על שעיר המקורי, לפני שעשיו מגיע לשם. איפה זה היום? אותו מקום, זה ארץ אדום. היום קוראים לזה ארץ אדום. ולמה אנחנו קוראים לזה ארץ אדום? כי עשיו הגיע לשם והשתלט על המקום, כמו שאמר שלום. אז יושבי הארץ, שהיו יושביה קודם שבא עשיו לשם. ורבותינו דרשו. זה פשט. עכשיו יש דרש. מה יושבי הארץ? ברור שמי שגר בארץ אחד, הוא יושב הארץ ההיא. הבנתם למה צריך מדרש? לא הבנתם. מה שזה ברור, לא צריך... איך אתה בא ואתה אומר, תשמע, הצרפתים הם יושבי צרפת. מה היה לפני? כן, מה חשבת? שהצרפתים הם לא. אז לכן המדרש מרגיש שכשהתורה מוסיפה יושבי הארץ, היא רוצה להגיד לא רק שהם שייכים לאותו מקום, וזה נכון שנותן לנו אינדיקציה להגיד לנו שהם קדמו לבני עשיו, אבל יושבי הארץ כאילו, תדע לך, הם קשורים לארץ. במה קשורים לארץ? זה אומר המדרש. ורבותינו דרשו שהיו בקיעין ביישובה של ארץ.
מלוא קנה זה לזיתים, מלוא קנה זה לקפנים, שהיו תואמין אעפר, והיו יודעים איזו נטייה ראויה לו. חקלאים. הם היו אנשים מיוחדים מאוד. לא רק חקלאים. הם היו חקלאים... גששים. זאת אומרת, מה שהיום המהנדסים, כל מהנדסי אגרונומיה, מה הם עושים? לוקחים אדמה, עושים בדיקות, הרכב הקרקע, למה זה מתאים, מעבדות שלמות, נכון? הם לא היו צריכים מעבדה. מה היו עושים? היו באים ככה, לוקחים קצת מן האדם הסמים בפה, אומרים, פה כדאי לשים זיתים. לוקחים ככה זה, פה כדאי לגדל ענבים. למה זה... הייתה להם אומנות מיוחדת מאוד. למה זה חשוב לנו? למה זה חשוב לנו? יפה מאוד, למה זה חשוב לנו? כלומר, יש אנשים שיודעים מה יש בשמיים, ויש אנשים שיודעים מה יש בארץ. יש אנשים מומחים בענייני שמיים, ויש אנשים שמומחים בענייני... הקדוש ברוך הוא חשב על הכל. אז בוא נראה את הביור. יושבי הארץ. הביטוי יושבי הארץ מעט תמוע, וכפי שניסחה הגמרא את התמיהה, עתו כולי עלמא, יושבי רקיע מינו. הגמרא שואלת, אלה יושבי הארץ, וכל יתר העולם איפה יושבים? לא בארץ. רש"י מציע שני פירושים. א', עשיו הגיע לגור אל הר שעיר. הוא לא הגיע לארץ ריקה ושוממה. אגב, אתם יודעים שזה כל ההיסטוריה של אירופה. כל ההיסטוריה של אירופה זה מה? כל העולם. בדיוק, זה שבטים. כן, כי אנשים אומרים, עכשיו אנחנו מאז ומתמיד, תירגע אדוני, זה אומרים לך. כן, כאילו באים ואומרים לנו, אתם באתם לארץ הזאת לפני 150 שנה. טוב, בסדר. מה, ואתה, מתי, מכמה אתה נזמן בארץ שלך? ומי היה לפני? וחוץ מזה יש לנו עוד שאלה. מה עשית עם אלה שגרו בארץ לפני שאתה הגעת? מה עשית איתם? אני למשל רוצה לשאול את האמריקאים, מה הם עשו עם האינדיאנים? הם לא אוהבים את השאלה הזאת. אתם יודעים שהאמריקאים לא אוהבים את השאלה הזאת. מה עשיתם עם האינדיאנים כשהגעתם לשם? הם לא אוהבים. הם אוהבים שאלה, מה עשיתם עם הפלסטינאים? זה הם יודעים לשאול. אבל מה עשיתם עם האינדיאנים? הם לא אוהבים. זו שאלה שלא אוהבים. גם אינדיאנים הם לא אוהבים. מה? גם את האינדיאנים הם לא אוהבים. גם לא. לא רק את השאלה. גם את האינדיאנים שמו אחד במוזיאון. באוסטרליה. שומעים על... זה כל העולם. שמעתי שיש מקום אחד שהם נתנו לכמה להיות שם כדי שידעו שפעם היו אינדיאנים. שמורה. נכון, יש שמורה. מקבלים זכויות שם. מה? מקבלים זכויות גדולות. מקבלים זכויות מאוד גדולות שם. מקבלים פיצוי. הפיצוי וזכויות מאוד גדולות, אתם מבינים? זה נקרא רזרב. כן, שלא יגידו שהכחידו את כולם. ג'נוסייד, לא נכון, לא ג'נוסייד. מה קרה? אישרנו שלושה אינדיאנים. אז בקיצור, אז זה עיקרון הדבר הזה, זה דבר שצריך לדעת. טוב, עשיו הגיע לגור אל ארץ שעיר, כבר היה מקום מיושב על ידי בני שעיר אחורי. ולכן הם נקראים יושבי הארץ שכבר ישבו לפני שהגיע לשם עשיו. זה פירוש ראשון ברש"י. פירוש שני, בני שעיר אחורי היו אנשים מיוחדים, עם ידע מופלא, הנוגע לארץ ולעבודת האדמה. אנשים מיוחדים. הם ידעו לומר בדיוק איזה גידול מתאים לאיזה חלקת אדמה. מלוא קנה עינו, שטח אדמה באורך קנה עמידה. זה משהו מיוחד, הייתה עם כישרון כזה מיוחד. יש, ידוע שיש אנשים בעולם, חקלאים, מבחינתם האדמה זה עבודה זרה.
הם... ביחס שלהם, כן, כן, כן. במקור חיים. זה משהו מיוחד. מקור חיים. מה? בביזן חיים. כן, אבל זה אפילו סנטימנטלי, זה כבר לא רק עניין של תועלתי. כן. זאת אומרת, האדם קשור... מה? זה לא רק מחייה. לא, זה לא מחייה. הוא חי מזה. את החיים שלו הוא מקבל מן האדמה. טוב, איום. יושבי הארץ. לפי הפירוש הראשון, התורה מספרת לנו כאן על הקלות היחסית, בא עשיו כבש את המקום. אין בעיה. הוא מגיע למקום שיושב שעיר, אומר לו שלום, שלום, מה אתה עושה פה? זה פטנט ידוע, נכון? מה אתה עושה פה? אז והוציא אותו מיד יושביה, יושביו, אין לו בעיה. עובדה זו מסמלת את כוחו של אדום, שהשפעתו עתידה להיות על כל העולם. כן, אמריקה אומר לאינדיאנים, מה אתם עושים פה? הוויקינגים מגיעים מהצפון, שואלים את אלה, מה אתם עושים פה? וכו' וכו', את כל ההיסטוריה של אירופה, זה שבטים ששתפו את אירופה, אנשים מחזריים מאוד, פראים נוראים. למה אתם זאת על ההיסטוריה העתיקה של אירופה? אנשים פחד אימים. זה היה אחד, אני זוכר, כשלמדנו היסטוריה, אמרו שהיו מספרים שפה שהסוס עובר, שלא, לא צומח יותר עשב. עטילה. אבל הוא בא מהמזרח. מה? הוא בא מהמזרח. כן. כן. זה הסיפור של אנשים שבוכים... מונגולים. ידוע שהמונגולים ירדו מזה. בקיצור, אתה מבין? אז בום! ניקיון טוטלי. ניקיון טוטלי. אין קביעות. לפי הפירוש השני, התורה מספרת לנו על ארציותם של בני שעיר האחורי. אין רע להכיר היטב את טיב האדמה, אך אם זוהי התכונה המתארת את מהות האומה, זה כבר משהו אחר. משמע שאומה זו חומרית מאוד. זה היה הבעיה. הם היו אנשים בעצם, אתה יודע, חיים בגובה, זה נקרא חיים בגובה האדמה. בדיוק. ערד דומות. ערד דומות, אולי זה בא מכאן. ערד דומות. כי מות זה מות אדמה. שאתה לוקחים ככה גוש אדמה ומריחים אותו. או תואמים אותו. לעשיו אין בעיה להתחבר עם אומה חומרית שכזאת. זה מפחיד קצת, אנשים כאלה עד כדי כך חומריים. לזה יהיה לו כאן. אין, בדיוק. לעומת עם ישראל, שמהותו רוחנית, והוא אינו מסוגל להתחבר לרמה חומרית כל כך חזקה ודומיננטית. כי יש לנו שמיים בארץ. וזה קיבל ביטוי בזה שסירבו לתת תרתך. לעבור. בדיוק. תרתך. שקראת ים סוף, כל העמים רעדו, גם אדום. גם אדום, כולם רעדו. אחרי 40 שנה הם שכחו מהארץ. זיכרון. אתה צודק. זה מעניין. מאוד מעניין. אז נבהלו אלופי אדום. איפה זה כתוב? בקריאת ים סוף. אז שלום אומר, מעניין. אז נבהלו. כשאז נבהלו. כשיצאנו ממצרים, כולם היו בבהלה. למה ראו את הניסים ואת הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עושה להם ישראל? זה כתוב במפורש בשירת הים. אז נבהלו אלופי אדום, מלא מואב, יוחזי מורד, נמוגו כל יושבי כנען, טיפול עליהם. נכון, אתה צודק. 40 שנה, כמו שאתה תגיד, מלחמת הימים, כולם אמרו, בינתיים... הם מעיזים יותר. מה? עוד יותר. מה זה מעיז? הוא בכלל, מבחינתו הוא בעל הבית. אני זוכר, אחרי מלחמת ששת הימים, היינו מסתובבים ביהודה ושומרון, בכפרים הכי נידחים. כולל עזה. בטח, היינו בשוק של עזה,
היינו בקסבה של שכם. אני זוכר. אני יכול להגיד, לספר לכם חופשי. הסתובבנו, לא, אם היינו מודעים, אני לא יודע אם היינו, אבל מבחינתנו, לא, זה היינו מודעים, זאת אומרת, זאת העברה. יהודי הסתובב, יכול היה להסתובב בעזה, בשוק של עזה, כלום. אני הייתי שם. בקסבה שלכם, התושבים של אלון מורה, היו הולכים לעשות את הקניות שלהם בקסבה שלכם. אני זוכר כמו עכשיו. זאת אומרת, זה כדי להסביר מה ששלום אומר. אז נבלו אלופי אדום. נכון? כשמלכות ישראל היא למעלה, כולם עם הראש למטה. אבל אם מלכות ישראל היא אומרת, אני למטה, אני למטה, אני למטה, אז בסוף מישהו אומר, אז אם זה ככה, אנחנו למעלה. אבל גם עם ישראל רואים ש... איך אנחנו מצליחים להצמיח את ארץ ישראל לעומת האומות האחרות שלא הצליחו אבל כלום. אבל זה נס. זה לא בגלל רק הבקיאות שלנו בארץ. זה לא צריכים לשכוח שהקדוש ברוך הוא נותן לנו ברכה. גם אחרים. זה לא רק טבעי. גם אחרים יכולים להיות בקיאים. אחד מן ההצלחות הכי גדולות, המצאה ישראלית בחקלאות. לקחת צינור ולעשות לו חורים קטנים. היום זה משוחרר מאוד. היום זה משוחרר. זה לא רק חורים, זה... כן, כן. אבל זה התחיל ככה. כן, כן. בעולם התפעלות. מה קרה? לקחו צינור, עשו... מה, איזה גאונים הישראלים האלה. גאונים, גאונים. אתה מבין שזה לא, זה משהו, בסדר, וכל פעם זה דברים כאלה, תדעו לכם, יש עוד דברים כאלה, בלי סוף, סטארט-אפ קוראים לזה היום, סטארט-אפ, צינור לעשות לו חורים, סטארט-אפ, כל העולם כולו, סינים, מה, איך אתם עושים, איך אתם מסבירים, בסדר, חביבי, מה, זה ברכה אלוקי, זה לא רק היא. שאנחנו לא בקיאים כאלה. זה איך ברכה אלוקי, הקדוש ברוך הוא פתאום נותן לך רעיון. רעיון, איך לא לבזבז מים. מדהים. התפלה של המים. כל העולם, מה יהיה עם המים? עם ישראל אומר, בוא נעשה התפלה. זה דברים מדהימים. גוש קטיף, מה מי ש... גוש קטיף, עוד דוגמה כמובן. איך לא? איך לא? לגדל בחול, בתנאים האלה. זה ברכה, זה ברכה, זה לא רק טבעי, זה לא רק בגלל שאנחנו, זה אסור לחשוב שזה, ואמרת כוחי ועוצם ידי, עשו לי את החיל הזה, צריך להירגע, הקדוש ברוך הוא נותן פה משהו בראש, הוא פה, אם הקדוש ברוך הוא לא היה פה... גם על נשיא אמריקה הוא הודע על זה, שזה פה זה נס. מה שקורה בארץ. אפילו הוא אמר. גם. אפילו הוא אמר. אפילו הוא אמר. אפילו הוא אמר. אז אנחנו רגועים. לא, בסדר. השאלה אם יקרה נס עם איראן. כי בינתיים... אבל הם צריכים ללמוד על זה, ש... אני לא יודע אם קרה לניסים, אבל מה, הם... בטח שהם רואים, ברור שהם יורים. הם רואים יותר טוב ממה שאנחנו רואים. כי כל היום יש פה מרגלים שמספרים להם כל מה שקורה פה. כל היום. מישהו סיפר לי על מקומות הריגול של האמריקאים בארץ, אתה לא מאמין. כל מיני גגות, פתאום אתה עורך שם כל מיני אנשים. זה ברור, הם יודעים הכל. הכל הם יודעים. והם מספרים והם אומרים, ואנשים אומרים, מה קורה פה? תגידו לי, מה קורה פה? מה, איך זה עובד? טוב, הלאה. אנחנו פסוק כ"ד. ואלה בני צבעון, והיה, וענה, הוא ענה, אשר מצא את הימים במדבר, בראותו את החמורים לצבעון אביו. אוקיי? עכשיו, על מי מדובר פה? על בני חורי, נכון? אז ואלה בני צבעון,
בסדר? צבעון היה בן חורי, בפסוק כך, אלה בני שעיר החורי, יושבי ארץ לוטן ושובל וצבעון, וצבעון וענה. עכשיו אנחנו מדברים על בני צבעון, ואלה בני צבעון, והיה וענה, הוא ענה, ענה כבר הזכור, הוא נזכר בפסוק כך. בן חורי. נכון? הוא כבר הזכירו אותו פסוק כ' ענה, נכון? או לא? כן. לא הזכירו אותו פסוק כ'? כן. הזכירו אותו פסוק כ', נכון? אבל היה... בצבעון וענה. היה לו. עכשיו, ואלה, היה לו, נכון. ואלה בני צבעון, והיה וענה. עכשיו, וו יתרה אומר רש"י. למה? כי לא ככה אומרים. אומרים, ואלה בני צבעון, היה... וענה. ככה היה צריך להיות כתוב. אלה בני צבעון היה וענה. וב יתרה, והוא כמו היה וענה. זה כאילו היה כתוב, היה צריך להיות כתוב, היה... והרבה יש במקרא. תת וקודש וצבא מרמס. נרדם ורכב וסוס. אז מה אתה רוצה להגיד בכל העניין הזה? אומר לנו הרב בביור, והיה וענה. צריך היה לומר, אלה בני צבעון, היה וענה, ולא ואלה בני צבעון והיה וענה. ובאופן חריג כתוב והיה, עם וו החיבור, במילה ראשונה ברשימה, ודוחק לומר ששמו המלא של הבן הוא והיה. שהרי בדברי הימים מופיע היה וענה. כלומר, בספר דברי הימים מופיע הפסוק הזה בלי והיה. רש"י אינו מסביר מדוע נוספה כאן וו, אך מוכיח שתופעה זו כזו מופיע במקרא מדי פעם. דניאל מקונן על החורבן, דוגמה ראשונה. ומה הוא אומר? עד מתי? תת וקודש וצבא מרמס, כלומר עד מתי יותן, תת זה יותן, עם קדוש, זה קודש, והמלאכים שהיו בבית המקדש, צבא, למרמס, וב של וקודש מיותרת, כלומר עד מתי תת קודש וצבא מרמס. דוד המלך מתייחס לנס הגדול שנעשה לישראל כאשר סנהדרין וצרו צרו על ירושלים בזמן חזקיה. לפתע נאחזו בפחד ונמלטו מזירת הקרב. מה קרה? נרדם ברכב הסוס. כלומר, הרכבים והסוסים כביכול נרדמו והפסיקו להילחם. ככה שני הפסוקים, אחד בדניאל ואחד ב... תהילים. כלומר, מה הוא עושה רש"י כדרכו? כשהוא מוצא משהו חריג, הוא מראה לנו שבמקומות נוספים בתנ"ך התופעה הזאת היא קיימת, אבל הוא לא מסביר למה. הוא רק אומר, אתה תתפלא שכתוב ככה. זה לא אותו דבר לפי דעתי, כי אם אנחנו אומרים שהיה וענה זה בנים של צבעון, okay. אז כבר בבן הראשון יש וו, אבל בדוגמאות שמביא רש"י זה אין וו בראשון, יש בשני ובשלישי. לא, אני אומר שיש וו במילה לפני האחרונה. בדיוק. זה לא קשור לראשון השני, זה וו לפני האחרונה. בסדר, אבל וזה בא להוסיף. גם אם זה השני והשלישי, אבל אם הם מתחילים כבר בזה, זה בא להוסיף על מה? זה החריג. זה פתאום אתה שם את הוו בדבר שאתה כאילו באת להוסיף ולא הוספת. כן. אז למה שמת את הוו? ושאלה שנייה, ענה זה בן של שעיר או זה בן של צבעון? זה מעניין מה שאתה שואל.
לא ברור אצלם. הנה, רש"י הבא מתייחס לדבר הזה. הוא ענה, תסתכל, היה זה הבן של צבעון, אנחנו מסכימים. וענה, אנחנו כבר מתבלבלים. למה? כי פה אתה אומר שהוא הבן של צבעון, ולפני זה מה היה כתוב? שהוא האח שלו. אז תחליט, הוא הבן שלו או אח שלו? אז רש"י הבין את הבעיה. הוא אמר, הוא ענה האמור למעלה בפסוק כ' שהוא אחיו של צבעון, וכאן הוא קורא אותו בנו. אז תגיד לי, מה אתה אח או אתה בן? גם וגם. איך יכול להיות? מלמד שצבעון בעל בן על אמו. למה לא? אין בעיה, חופשי. כן? צבעון בעל אמו. אז עכשיו כשהוא בעל אמו, מה יוצא? שהבן שנולד מזה מצד אחד הוא אחיו, כי יש להם אותה אם, ומצד שני הוא הבן שלו. יהווה, יעשו לכם פעם חידה, איך יכול להיות שאחד הוא גם הבן שלו וגם האח שלו? תגיד, אדוני, רש"י מפורש. רק שנדע באיזה עולם מסתובבים. בבבא בתרא יש את זה. בבבא בתרא. אתם נתקלתם בזה לפני זה? מה, דיברתם עליו דווקא? כן, כן. עליו? כן. הרב, דיברנו על זה פעם. אבל זה מעניין. טוב, אנחנו מבינים שהאדום והחורים התרבגו ביחד, ואחרי שחבשו את המקום הזה, וזה האדום היום. אבל איך אדום, השם אדום על אירופה, על הרומאים, על אירופאים, כל האירופאים זה מהמקום הקטן הזה, יד ים סוף. לא מבין איך זה הגיע, השם שלהם וההשפעה שלהם והגנים שלהם משם עד לכל הכיבוש אירופאי ורוסי ואמריקאי. שמעת על האימפריה הבריטית? כן. אימפריה הבריטית זה אי, ככה אני למדתי בגיאוגרפיה, זה אי באירופה, אי. כן. ובסוף... הדודו. איך היו? Commonwealth. נכון? Commonwealth. זאת אומרת, כאילו אתה מדבר על מינימום חצי עולם. כן. תסביר לי אי. פתאום חצי עולם. אנחנו יודעים איך. איך? הם היו החזקים, הצי הכי חזק, והלכו, כבשו אנשים חלשים. לא כולם היו חלשים? אנחנו יודעים על ההיסטוריה שלנו. לא, בוודאי שאנחנו גם יודעים. בוודאי שכן. בוודאי שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים שהרומאים היו כובשים גדולים. כן, אבל איך רומא קם על אלה? מה? מה הקשר בין רומא לאדום? לא. האדומים... כשהרומאים התפשטו בעולם, הם הגיעו גם לאדומים. בטח. כן, אבל היו חזקים בפניכם. מי? הרומאים. הרומאים היו חזקים. זה כלל ידוע שאימפריה בסוף היא נכבשת על ידי אותם האנשים שכבשו אותם. מה זאת אומרת? האימפריה הרומאית כבשו אותם, האדומים האלה כנראה היו חמוצים וחזקים. מאיפה באורדוס? מי אדום? אתה שואל אותי על התופעה. יכול להיות, אני בטוח שאפשר לכתוב על זה דוקטורט. אין לי ספק. שאיך קרה אפשר לכתוב על זה דוקטורט. זה דבר מעניין. איך התופעה ההיסטורית היא מפליאה. אתה צודק. אני מסכים שיש פה תופעה היסטורית מפליאה. מה המעצמה הגדולה שהגיעה לפרובינקיה הקטנה הזאת, היא לא חשובה, ואחר כך הם, כל ה... אימפריה על שם אדום. אבל זה קרה בעוד מקומות בעולם, שדווקא האנשים היותר הגרעין, לפעמים יש גרעין של אנשים מאוד דומיננטיים. אני חושב שאולי התשובה היא, כיוון שמהתחלה זה היה עשיו מול יעקב, ועשיו הוא אדום, אז אנחנו קראנו לכל הדורות, זה אדום מול יעקב. טוב, זהו.
זה קודם כל זה נכון. זה סימבולי, זה לא... לא, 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 זה לא סימבולי. של כיבושים. המילה אתנית היא סימבולי. אני לא מקבל סימבולי, כי אני חושב שזה כן קרה, זה כשאנחנו צריך להבין. אתה פה, דווקא מה שאנחנו לומדים עכשיו, זה נותן פתח להבנה של מה שאתה שואל. יש פה התחברות של שני עמים מאוד מיוחדים. זה לא סתם שהתורה רוצה שתדע שעשיו מגיע לסעיר, ויש פה התחברות בין הממזרות של עשיו והממזרות של אחור. זה מה שאמרנו, נכון? שבוע שעבר, ממזרות אצל עשיו, וליפז, אתם זוכרים? ופה הממזרות של חור. מה לימור? זה הבן שלו, שהוא אח שלו. מה אני מתכוון להגיד? אני מתכוון להגיד ככה. שיש עוצמה בקלקול. יש קלקול חלש. אבל לפעמים, כשאתה מעצים את הקלקול, תאר לעצמך מה זה היה החיבור הזה שבין עשיו לבין צעיר. זה תמצית של התמצית של הקלקול, ממזרות של ממזרות. זה לא יכול להוליד. משהו טוב. לא, לא רק שהוא משהו טוב. זה לא יכול להוליד, אתה צודק, זה לא יכול להוליד משהו טוב, אבל זה לא יכול להוליד רע בינוני. משהו חלש. יהיה, בדיוק. זה רע תמציתי. ולכן הרע התמציתי הזה, בריבוע. יש לו כוח לפרוץ. בריבוע. אנחנו צריכים להתרגל. ההתפשטות של כוח מסוים בעולם, הוא לא רק בכמות. הסינים, כמות אדירה של אנשים, עד מאו צטונג, שמעתם עליו, כן? כלום. כן. כמה צטונג אמר, אתם רואים את האמריקאים? חתיכת נייר. כל העולם מזדעזע. זה הוא אמר את זה. נאמר. הוא אמר, אתם רואים את האמריקאים? נאמר מנייר. כן, נאמר מנייר. חתיכת נייר. כולם מסתכלו עליו, אומרים, איפה הוא יצא זה? הוא אומר, מה זאת אומרת? אנחנו הסינים החזקים בעולם. הלו, אדוני, 4,000 שנה אף אחד לא שמע סין, סיני אחד. הגיע הזמן, גם מאו צטונג, רשע, אתם יודעים שהוא היה רשע, כן? זה לא היה צדיק גדול, הוא היה רשע. אבל, מה? איפה יודעים? הוא רצח 50 מיליון איש. זה צדיק? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. ורצח, בלי סוף. רצח עם שלו, חמש. רק אנשים מתקצרים, זה מעניין. אבל, דבר אחד, הוא אמר לסינים, אתם עם. הוא, מה זה עם? אנחנו מיליארדים. אתם עם. מי שלא יעבוד לפי מה שאני אומר, תוך שעה אתה לא מכיר אותו. זאת אומרת, בקיצור, לפעמים יש דבר שהוא תמציתי. הוא לא נמדד בכמות, כלום. הסינים אף אחד בשביל... זה לא היה כלום בשביל אף אחד. פתאום הוא בא ואופה. ואני זוכר, כשאני הייתי צעיר מאוד, היו מדברים על הסכנה של סין. פתאום הסכנה של סין. אלפי שנים, מי שמע עליהם, מי ידע עליהם, חוץ מזה שזה מקום עם סמים. לא ידעו כלום. פתאום, בום, בא מאו צטונג, אמר, אז זאת אומרת, זה לא קשור לכמות. פה התמצית הרבישות הזאת שאנחנו לומדים עליה, בין עשיו לבין צעיר, פצצת אטום. כמו וירוס, פצצת אטום.